ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ברכה ושמחה, ישועה, עשייתא דשמיא הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה, ישכיל ויצליח, נעלה ונתעלה, ונזכה בעזרת השם לנחת ולכל הטוב. בעל הבית היקר, אליהו, קודש קודשים, רבי אליהו מיוחד, מידות רמות, מידות מיוחדות, דרך ארץ, יראת שמיים, תמימות, אהבת השם. אנחנו שומעים על השיעור ביום ראשון שהוא מוסר בצרפתית מהדברי תורה שלנו, וזה משמח אותנו שמחה עצומה, דבר גבוה בפניו, בקדושה, בתבונה, ביראת השם, באהבת השם, בדבקות בבורא. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלח לו רפואה שלמה, כוח לעבודתו יתברך. אליהו זה שם קדוש, כמו שכתוב בספרים הקדושים, שרבי שמעון בר יוחאי שאב את הכוח שלו מהשם שמעון. אדם שואב את הכוח שלו מהשם שלו. ורבי אליהו הצדיק שואב את הכוח שלו מהשם של אליהו הנביא. על בית זה ויושבנו תחול ברכת אליהו הנביא, ישועה ושמחה והצלחה וכל הטוב. ברשות הרב הגאון הצדיק, קודש קודשים, רבי מרדכי עמר, הרב של שובה ישראל בפריז, תלמיד חכם, בעל מידות, בעל מעלות רמות, יראת השם יוצרו, יראת השם גדולה, אהבת השם גדולה. כל פעם שאנחנו רואים אותו, אנחנו נזכרים בתמימות ובתום הלב ובצדקות ובענווה וביראת שמיים של הדורות הקודמים. מעטים הם בני עלייה, ואם יש בן עלייה בצרפת, זה רבי מרדכי עמר הצדיק, שהוא קודש קודשים, שזכה לדור ישרים יתברך, דור ישרים של צדיקים, בן של הצדיק רבי בנימין עמר, שהוא היסוד של שובה ישראל בצרפת. הוא פתח את הישיבה, הוא הביא אותנו לצרפת, הוא העמוד של הישיבה בצרפת, הוא 10 פעמים ביום שואל אותנו כל דבר, מבורך מפי אל, מבורך כל ישראל, מבורך רבי בנימין הצדיק, יהיה לו במזל טוב הבן. היה לנו צער שראינו בברית, אבל הלב שלנו היה איתכם. הקדוש ברוך הוא רבי בנימין ישמח אתכם, יושיע אתכם, ירומם אתכם, תזכו לנחת ולכל הטוב בעזרת השם. הימים האלה הם ימים לא פשוטים. הם ימים שצריך הרבה מחשבה והרבה התבוננות לדעת איך להתנהג ולדעת איך לכלכל את הצעדים שלנו בכל מה שקשור לאמונה בהקדוש ברוך הוא. זה כבר תקופה של דור או שתי דורות שהשטן והיצר הרע מנסה לשבור ולהחריב כל חלקה טובה. והיצר הרע הולך בתוכנית מסודרת. הוא רואה כל דבר שעובר איזה גובה מסוים, היצר הרע מחפש דרכים, סיפורים, עניינים, הוא יודע איך להביא את הקליפה, יודע איך לשבור את האמונה, ואחרי ששוברים חלון, כמה שמדביקים אותו, הוא לא חוזר למה שהוא היה. וככה השטן מחפש כל פעם מקום אחר. בעוונות הרבים, בימים האלה, השטן הלך לקבר של רבי שמעון בר יוחאי. קבר של רבי שמעון בר יוחאי זה דבר מסוכן ביותר, והכוח של רבי שמעון בר יוחאי זה כוח מסוכן ביותר. סיפרנו מה שמסופר על רבי חיים ויטל. בזמן של רבי חיים ויטל, באחד הימים קרא לו רבנו ארי הקדוש ואמר לו שהוא שמע שהרבנים של צפת התאספו והם רוצים לעשות מכתב להגיד לאנשים לא ללכת למירון בל"ג בעומר. למה? יש שם פריצות, באים הרבה אנשים פריצות ורוצים שלא יבואו אנשים בל"ג בעומר. אמר רבי רבנו ארי הקדוש לרבי חיים בן עטר, אני פוחד פחד גדול שיעשו את זה. שאל אותו רבי חיים ויטל למה? אמר לו, בגלל שאם יעשו את זה, יהיה מגפה ויהיה אסונות גדולים. אמר לו רבנו חיים ויטל לרבנו ארי, אז תלך אתה, תדבר, ותגיד לרבנים לא לעשות את זה. אמר לו רבי חיים ויטל, רבנו ארי, אני פוחד שלא ישמעו לי. אמר לו רבי חיים ויטל, אני אלך בשמך. והלך רבי חיים ויטל בשמו, ודיבר, וביטלו את הדבר הזה. הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, ולג בעומר, והזוהר הקדוש, זה משהו מפחיד ומשהו שקשור לגאולה.
ובמה זה קשור לגאולה? רבותינו הקדושים אומרים כך, שמתי שיבוא המשיח, בתקופה של דור של המשיח, יהיה הרבה קושי של מלחמה שהשטן ילחם לבטל את הגאולה, להרחיק את הגאולה, שהמשיח לא יבוא. ואז, במה יהיה כוח להכניע את השטן ולקרב את הגאולה? בכוח של הזוהר הקדוש. ולכן אם נסתכל, הזוהר הקדוש בל"ג בעומר יצא לעולם. התרזות ל"ג בעומר, זה הזמן של הזוהר הקדוש. והזוהר הקדוש, אף אחד לא ידע איפה הוא. בסך הכל מצאו את הזוהר הקדוש לפני כמה מאות שנים. יש כמה סיפורים איך מצאו אותו. אחד הסיפורים, איזה אדם הלך לקנות גבינה ביום שישי, היה ערבי שהיה מוכר גבינה, שוקן, עוטף את זה בנייר ונותן לאדם את הגבינה. בא בן אדם, קנה גבינה, בא לביתו, פתח את הגבינה, מסתכל על הנייר, הוא רואה כתוב משהו בלשון הקודש. הלך לרב, לרבי יצחק דליון, אמר לו, מה זה? אמר לו, רבי יצחק, זה משהו קדוש, מאיפה זה? אמר לו, איזה ערבי מוכר גבינות וקניתי ממנו. אמר לו, תביא אותי מהר לערבי, תיקח אותי לשם. לקח אותו מהר, אמר לו, תביא לי את כל הדפים, כל הדפים זה הזוהר הקדוש. לא לרש"י, לא לרמב"ם, לא לתוספות, לאף אחד לא היה את הזוהר הקדוש. למה? אם היה להם את הזוהר הקדוש לראשונים, הם היו מביאים את הגאולה בכוח של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש, הכוח שלו, כוח עצום, כוח מפחיד, שאפשר לשער ולתאר את הכוח של הזוהר הקדוש. כתוב בזוהר הקדוש, רבי יהודה היה אחד מהחבריה של רבי שמעון בר יוחאי. הם היו קבוצה של 10. רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר היה שני בהיררכיה, רבי אבא היה סופר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי יצחק, רבי עיסא, רבי חזקיה, רבי חייא, היו 10 צדיקים. וזה היה חבריה של רבי שמעון, שאיתם הוא כתב את ההדרה רבה, את ההדרזותה עם 7, כמה נפטרו, איתם הוא כתב את כל הסודות הגדולים. רבי יהודה, שהיה אחד מהחבריה של רבי שמעון, בא לרבי אבא ואמר לו, רבי אבא, יש לי שאלה לשאול אותך. אמר רבי אבא, תשאל. אומר הזוהר הקדוש, שאל רבי יהודה את רבי אבא, הרי התורה הקדושה נבראה ונוצרה לעולם 2,000 שנה לפני בריאת העולם, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את התורה הקדושה, וכבר התורה הקדושה הייתה 2,000 שנה לפני בריאת העולם. אמר רבי יהודה לרבי אבא, אם 2,000 שנה לפני בריאת העולם ניתנה התורה, איך אפשר שבתורה הקדושה כתוב, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל. שאל אותו רבי יהודה את רבי אבא, הרי מתי בא מיטה לעולם? אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, שהקדוש ברוך הוא אמר, ביום אוכלך ממנו מות ומת, ולא היה לפני כן מיטה. מתי שהייתה תורה, לא הייתה מיטה. אז איך אפשר שיהיה כתוב בתורה, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל? לא היה מיטה. התורה 2,000 שנה לפני בריאת העולם נבראתה ונוצרה. ואם היא נבראתה ונוצרה 2,000 שנה לפני בריאת העולם, אז איך יכול להיות שכתוב בתורה, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל? איך? אין מיטה בעולם. אז איך אפשר שיהיה, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל? אין מיטה בעולם, אין מציאות של מיטה בעולם. אז איך אתה כותב בתורה דבר של מיטה? רבי אבא ענה לרבי יהודה, שבתורה הקדושה יש פתוחים וסתומים, ענה לו איזו תשובה, אבל תשובה מעשית על השאלה, הוא לא ענה לו. הוא לא ענה לו תשובה מעשית על השאלה. והשאלה באמת קשה. התורה ניתנה לעם ישראל, התורה נבראתה 2,000 שנה לפני בריאת העולם, 2,000 שנה לפני שהקדוש ברוך הוא בכ"ה באלול התחיל לברוא את היום ראשון, את בריאת העולם, עד ראש השנה שברא את העולם, 2,000 שנה לפני כן, הקדוש ברוך הוא ברא את התורה. והתורה, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, חמודה, גנוזה, בבית גנזי, תף, תף, קוף, כמה שנים לפני, שברא את העולם התורה, הייתה גנוזה בבית גנזיו של הקדוש ברוך הוא. ולא היה מיטה בעולם. ואם לא היה מיטה בעולם, איך יכול להיות שיהיה כתוב, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל. אין מיטה, אז איך אדם כי ימות באוהל? זו שאלה ששואל אחד מהחבריה של רבי שמעון, רבי יהודה, שואל את רבי אבא את השאלה הזו. אפשר לתרץ הרבה תירוצים על הקושייה הזו. אבל אחד הדברים שאפשר לתרץ ולומר, יש מסורת, מסורת מדורי דורות. הרי כל התורה היא כתובה במסורת.
אין בתורה ניקוד ואין בתורה אבטג. התורה ניתנה איך שניתנה, הלכה למשה מסיני, דבר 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 דבר, כל תג בתורה הוא מדויק בצורה הגדולה ביותר. ויש מסורת מדורי דורות שאיפה שכתוב בתורה אש דת למו, אז אש דת זה לא שתי אותיות אש דת, אלא זה אותיה אות אחת, אש דת. מתי שזה נשמע, זה נשמע שתי אותיות, אש דת למו, הופיע מהפרם וכו', זה שתי אותיות נשמע, אש דת, אבל מסורת מדורי דורות שזה אות אחת אש דת, לא שתי אותיות אש דת, אלא אות אחת אש דת, וזה מסורת מדורי דורות. וככה רבותינו הקדושים אומרים שהמסורת הזאת עברה ממשה רבנו, שמתי שסופר כותב ספר תורה, הוא לא מחלק את התורה, את הכתב אש נקודה עוד שנייה דת, אלא כותב את זה אות אחת אש דת, אש דת למוח אחרי כן למוח. צריך לשאול מה העניין שאש דת נאמר בחבילה אחת ולא בשתי אותיות? מה העניין שזה חבילה אחת ולא שתי אותיות? אלא צריך לדעת יסוד גדול. מתי שהתורה ניתנה לעם ישראל, ומתי שהקדוש ברוך הוא ברא את התורה ויצר את התורה, 2000 שנה לפני בריאת העולם, התורה הייתה כתובה כולה ברצף אחד. לא היה בתורה פסוקים, ולא היה בתורה בראשית שמות, לא היה בתורה פסקאות, זה פסקה וזה פסקה, וזה כך וזה כך. הכל היה רצף אחד. ומתי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הקדוש ברוך הוא את האש השחורה שכתובה על גבי האש הלבנה, האש השחורה שזה האותיות, על גבי האש הלבנה שזה הקלף, הקדוש ברוך הוא סידר וחילק את זה בצורה אחרת. ולכן, מתי שהקדוש ברוך הוא הציע את התורה לאומות העולם ואמר להם תקבלו את התורה, אם איזה אומה הייתה מקבלת את התורה, מה היה כתוב שם? לא תגנוב, לא תרצח, אני אוכי השם אלוקיך, שהוצאתיך מארץ מצרים. מה היו עושים בזה? בני עשיו לא יצאו ממצרים, בני ישמעאל לא יצאו ממצרים, אלא התורה הייתה כתובה ברצף אחד, ואת החילוקים שהקדוש ברוך הוא חילק אותה, חילק אותה אחרי כן. אז מה שכתוב בתורה הקדושה, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל, זה היה בצורה אחרת של אותיות ובצורה אחרת של כתיבה. כתוב בספרים הקדושים שאם התורה הייתה נשארת ברצף אחד של אותיות, היה בכוח של כל אדם לחיות מתים. מה היה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון בר יוחאי הגיע להבין את החיבור של האותיות ואת הפסקים של האותיות, איפה להפסיק ואיפה להתחיל ואיפה לחבר ומה אחד ומה לא אחד ומה הצירופים של האותיות, את זה רבי שמעון בר יוחאי הגיע. והסוד של הזוהר הקדוש, שהוא קושר בדברים הנשגבים את החיבור של האותיות ואת הפירוק של האותיות ואת הסדר של האותיות בצורה הנכונה והטובה ביותר. ואת השם אש דת נשאר אות אחת. למה? ללמד אותנו ששם הקדוש ברוך הוא השאיר את האש דת ולא הפריד את זה אש דת, אלא השאיר את זה דבר אחד. הכוח של משה רבנו ושל רבי שמעון בר יוחאי הוא כוח אחד חזק ביותר. וכתוב בספרים הקדושים שדוד המלך אומר הנה מה טוב ומה נעים שבית אחים גם יחד. מה פירוש הנה מה טוב ומה נעים שבית אחים גם יחד? אנחנו תמיד מפרשים את זה הנה מה טוב ומה נעים שבית אחים גם יחד על משה ואהרון, אבל חכמי הקבלה אומרים הנה מה טוב ומה נעים שבית אחים גם יחד. מי זה שבית אחים גם יחד? רבי שמעון בר יוחאי ומשה רבנו, הם שבט אחים גם יחד. כשמן הטוב יורד על הזקן, זה כאן אהרון, זה אהרון שעזר למשה רבנו לעשות את כל הטוב בעם ישראל, כתן חרמון שיורד וכו' וכו'. ובהמשך הפסוק מה כתוב? כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. מי אמר את הפסוק הזה? רבי שמעון בר יוחאי. בפסוק הזה הוא נפטר, כמו שאומר הזוהר הקדוש פרשת האזינו, שביום שנפטר רבי שמעון בר יוחאי בבוקר באו התלמידים של רבי שמעון ואמרו איך יכול להיות שהאור הגדול רבי שמעון בר יוחאי ימות מן העולם? רבי שמעון זה המרעיש ממלכות, איך אפשר שהוא ימות מן העולם? רבי שמעון אמר להם אל תדאגו, אני לא מת כמו כל אדם, אני מת ונפטר מן העולם כמו אברהם יצחק ויעקב. ומי מעיין בדיני? הקדוש ברוך הוא מעיין בדיני, לא מישהו אחר מעיין בדיני. כי צריך לדעת צדיקים יסוד גדול. אליהו, אחר כך תתרגמו, אנחנו אומרים רצף, אתם טוב.
צריך לדעת צדיקים יסוד גדול, שיש שתי בתי דינים בשמיים. יש בדין של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא דן, ויש בדין של המלאך מתת, שהמלאך מתת דן. אם הקדוש ברוך הוא דן את האדם, הקדוש ברוך הוא יותר רחמן, הקדוש ברוך הוא מוכל, סולח, הקדוש ברוך הוא רחמן. אם זה הבדין של המלאך מתת, הוא יותר קשה. למה חטאת? למה פשעת? למה לא עשית טוב? למה לא שמעת בקול השם? למה לא קיימת את רצון השם? הבדין של המלאך מתת קשה. ולכן מבקש דוד המלך מהקדוש ברוך הוא, שופטני אל, אתה תשפוט אותי, לא המלאך מתת. ואפשר להגיד יסוד מפחיד על פי הקבלה, דבר שהוא פחד ואימה. כתוב על משה רבנו, מתי שמשה רבנו נולד, אמא שלו ומרים שמו אותו בטבע ושמו אותו ביאור. מתי שבתילה בת פרעה מצאה את, איפה שמשה רבנו, את הטבע, היא פתחה את הטבע וראתה נער בוכה. שואל את הגמרא, מה זה נער בוכה? הוא היה תינוק, מה זה נער בוכה? מה נאמר שמשה רבנו בכה כמו נער? אז יש בו פגם. כי ידוע מה שכתוב בהלכה, אם מישהו יש בו משהו חריג, אז יש בו פגם. אם ילד בוכה כמו גדול, יש בו פגם. ואם יש בו פגם, הוא פסול ללוי, הוא לא יכול להיות לוי. ומשה היה לוי, וגם היה כהן בימי מילואים שבנה את המשכן. אז אם יש במשה רבנו פגם של בכי של נער, אז הוא לא ראוי ללוי, להיות לוי ולא ראוי להיות כהן. אם כך מה הפירוש, והנה נער בוכה, משה היה תינוק. מה זה הנה נער בוכה? אלא הגמרא אומרת, נער הייתי גם זקנתי, על מי נאמר הפסוק הזה? על שרו של עולם. מי זה שרו של עולם? מי זה שר הפנים של הקדוש ברוך הוא? זה המלאך מתת. ועליו נאמר נער, הוא נקרא נער. נער הייתי גם זקנתי, נער זה המלאך מתת, הוא נקרא נער. ומה קרה אצל המלאך מתת? הקדוש ברוך הוא הוריד את המלאך מתת לעולם. מלאך מתת זה היה חנוך, והתהלך חנוך את האלוקים ועינינו, כי לקחו השם, אבל הקדוש ברוך הוא אחר כך הוריד את המלאך מתת לעולם. למה הוריד אותו לעולם? מתי שבני ישראל חטאו במדבר, והקדוש ברוך הוא אמר למשה, אני סולח לכם, אבל מהיום אני לא הולך איתכם, מלאך ילך איתכם. עמד משה רבנו וצעק ובכה לקדוש ברוך הוא, לא, יוגדל נא כוח השם, מתת ילך איתנו, לא מלאך ילך איתנו, לא רוצה שמלאך ילך איתנו. איזה מלאך היה צריך ללכת עם עם ישראל, ללוות אותם? המלאך מתת. מה המלאך מתת, מתי שמשה רבנו נולד עשה? בא לפקוט על המיטה של משה, על ההריסה של משה, על הטבע של משה, תתן לי להיות עם עם ישראל, תתן לי אני להוביל את עם ישראל. משם הוא התחיל לפקוד. הנה נער בוכה, המלאך מתת ישב ובכה אצל משה, שמשה לא יחסום אותו, לא ללוות את עם ישראל. והמלאך מתת נשאר על פי הקבלה בעולם הזה, עד שיהושע בן נון נלחם על האי, ואז הוא פגש מלאך, והמלאך אמר לו, וחרבו שלופה בידו, אמר לו לטובתנו או לנגדנו, ואז יהושע בן נון ביקש עזרה מהמלאך מתת, ואז המלאך מתת רק יכל לעלות לשמיים. אם כך משה רבנו חסם את המלאך מתת, מהיום שהוא נולד לו להוביל את עם ישראל, עד שמשה נפטר. ולכן הנה נער בוכה, מי זה הנער בוכה? זה היה המלאך מתת שנאמר עליו, נער הייתי גם זקנתי, שהוא היה נער שנקרא נער, וחנוך חנוך את האלוקים בעינינו, הוא נקרא נער. ונער בוכה, הוא בכה בארון, במיטה, במקום, בהריסה של משה, בטבע של משה, שמשה ייתן לו להוביל את עם ישראל. אבל משה רבנו לא רצה. משה רבנו ורבי שמעון בר יוחאי תמיד ראו את הטוב ואת הלימוד זכות על עם ישראל. מי היה מליצי יושר הגדולים של עם ישראל? בכל הדורות. משה רבנו היה מליצי יושר הגדול ביותר. מי המליצי יושר השני הגדול ביותר על עם ישראל? רבי שמעון. הזוהר הקדוש מספר, פעם אחת רבי שמעון בר יוחאי יצא וראה מלאך שאש יוצאת לו מהפה. שאל אותו, מה אתה הולך לעשות? אמר לו, אני הולך להחריב את העולם. שאל אותו, למה? אמר לו, כי הקדוש ברוך הוא כועס. אמר לו, רבי שמעון, תעלה לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, אני פה לא מסכים. עלה המלאך, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא, תרד ותחריב. אמר לו, רבי שמעון, תעלה ותאמר לקדוש ברוך הוא, אם יש 100 צדיקים, אני ובני ביניהם, 50 צדיקים, אני ובני, 10 צדיקים, אני ובני, 2 צדיקים, אני ובני, ואני לא מסכים שהעולם יחרב. עלה המלאך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה שאומר רבי שמעון, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. רבי שמעון בר יוחאי היה מליצי יושר הגדול ביותר של עם ישראל, ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק.
מה השם לכל? אף רבי שמעון לכל. ככה כתוב בספרים הקדושים. הזוהר הקדוש אומר שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדון. מה הוא אדון? הדא הוא רבי שמעון בר יוחאי. אגמר, אומר רבי יוחנן, מה שבת לכל? אף רבי שמעון לכל. הכוח של רבי שמעון הוא כוח חזק ביותר. כוח הנה מה טוב ובנעים שבת אחים גם יחד. משה ורבי שמעון בר יוחאי שבת אחים גם יחד. הכוח שלהם הוא כוח גדול ביותר. כוח שאפשר לשער ולתאר. ועכשיו מה קורה? זה זמן של הגאולה. נמצאים אחרי כל המגפה הגדולה, ואחרי כל הדברים הקשים שעברנו, שנמצאים בשבוע של בן דוד בא, ואמרנו את זה מתחילת המגפה. זה גם אם המגפה תעבור, והמשיח לא יבוא, יהיה כל הזמן כמו במטוס כיסא אוויר, כל פעם סיפור אחר, עד שהגאולה תבוא. וכמה שלא נדע להתעורר, המצב ילך ודוחק ודוחק ויהיה דחוק יותר. ואפשר להגיע חס ושלום למקומות מאוד צפופים. וצריך לדעת שבזמן הזה ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. רבי שמעון בר יוחאי, שעת הדחק זה השעה שצריך לסמוך עליו. בוודאי שבאותו יום שמתו 45 קדושי עליון על קידוש השם, שאותם תאורים וקדושים, באותו זמן היה שקלא וטריא בין הקדוש ברוך הוא לבין רבי שמעון. רבי שמעון ביקש בל"ג בעומר לסמוך בשבילו. רבי שמעון אמר לתלמידים שלו, הזוהר הקדוש אומר, אני כיבדתי את הקדוש ברוך הוא כל חיי, היום יום מותי הקדוש ברוך הוא יכבד אותי. למה מדליקים מדורה? כי מאירים את האור של רבי שמעון בעולם. אז ביום שרבי שמעון ביקש לסמוך לו, שרבי שמעון ראוי הוא לסמוך עליו בשעת הדחק, שבשעה שהמשיח יבוא ויהיה קשיים של הגאולה, בזכות מה ננצל? בזכות הזוהר הקדוש ננצל. בזכות רבי שמעון ננצל, ובזמן הזה, ככה, בצורה כזאת, במיטה קשה, שנופכים את נשמתם להקדוש ברוך הוא בתמימות, ובשירה, רבי שמעון בר יוחאי, בר יוחאי נמשכת אשריך, ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי, באמונה תמימה ברבי שמעון בר יוחאי, בדרך שלו, בזוהר הקדוש, באיסורים שעבר, במערה שהיה 13 שנים, בקדושה של הזוהר הקדוש, בקדושה של הטוב, וכך קורה כזה דבר, זה סימן לא פשוט, זה סימן שכמה שפחות נחשוב ונתעמק בזה בצורה הלא חיובית, זה יותר חיובי. וכמה שנתעמק בזה בצורה חיובית, וניקח את זה כמנוף לעלות בקדושה, ביראת שמיים, בעבודת השם, בדבקות, בחוזק באמונה, ברבי שמעון בר יוחאי, בצדיקים, בקדוש ברוך הוא, הרי מה השטן עושה? השטן רואה דבר של קדושה, הוא מתחיל לבוא מסביב, סיפורים. כמו שיש דבש, ומתחילים מסביבו לבוא זבובים ודבורים. זה מה שהשטן עושה. ואז הפעם אחת השטן שבר חלון, זה אומר כן, זה אומר לא, זה אומר כך. מי יכול להזכיר את השם רבי שמעון בר יוחאי? מה, איך, למה? 500 שנה יהודים הולכים לקבר של רבי שמעון בר יוחאי. רבנו עובדיה מברטנורה מספר לאחיו, הייתי בקבר של רבי שמעון בר יוחאי, ואלפים אלפים משתתחים בל"ג בעומר על הקבר שלו. זה משהו מקודש לעם ישראל, למה, איך, כמה, איפה, זה ניתן לאנשים אחרים שעשו את כל הדיבורים האלה. אנחנו נתקדש בלימוד הזוהר, באמונה, בתמימות, בביטחון, בהקדוש ברוך הוא, בחוזק באמונה, באמונת חכמים. אמרנו ביום במוצאי שבת, כתוב בפסוק, כי תצא אש ומצא קוצים ונדלק הגדיש. אומרת הגמרא, למה יוצאת אש? למה יוצא חרון אף מהקדוש ברוך הוא? בגלל שיש קוצים. מה זה קוצים רשעים? אבל מי נשרף ראשון? הגדיש. אבל אחר כך גם הקוצים נשרפים. אם נסתכל הגדיש הצדיקים, למה נפטרו? בגלל הסיבה שרואים שהם נפטרו, זה הסיבה שהקוצים יצאו. ואחרי שהאש מחלה את הגדיש, היא עוברת לקוצים. אז אם נסתכל איך נפטרו כל 45 צדיקים שנפטרו, נפטרו בתמימות ובאמונת חכמים. הסימן שיש לנו קוצים בתוך כולנו, שמה הקוצים? חוסר אמונת חכמים, חוסר תמימות. כל אחד היום, העולם החדש של היום, סיפור פה, סיפורים, דברים, וזה שובר את האמונת חכמים. זה הקוצים, שבגלל הקוצים הגדיש נדלק, והחי ייתן אל ליבו. כל אדם צריך לא להאשים את השני. אם אני כאן, הכל כאן. הלל הזקן היה קופץ וצועק,
בשמחת בית השואבה, אם אני כאן, אם אני יודע מה הבעיות שלי, אז הכל כאן. אדם שדרק מאשים אחרים, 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 כולם אשמים, רק הוא לא אשם, הוא לעולם לפתור בעיה. אדם שמסתכל על עצמו, אם אני כאן, אם אני נמצא פה, הכל פה, אז אני מסדר את הכל. אם אני לא פה, כלום לא פה. ומי שפגום באמונת חכמים, אתה יכול להיות אדם עם אמונת חכמים, מתפלל, אומר ברכות, ברכות, אבל יש לך פגם באמונת חכמים. אמונת חכמים זה דבר לגמרי, וימינו בשם ומשה עבדו, אי אפשר פעם להאמין, פעם לא להאמין, פעם טוב, פעם לא טוב, כמו מכונית שמדיקים את האיתות, את הווינקר, פעם מאמין, פעם לא מאמין, כמו שרבי יואל מסאטמר פעם הלך בווילמסבורג באמריקה, והיה איזה חנות שהיה שם מנורות נדלקים ונכבאים, שאלו אותו התלמידים, המסעדה הזאת כשרה? הוא אמר להם, פעם כשרה, פעם לא כשרה, אז איך אפשר ככה לדעת? אמונה זה צריך להיות כל הזמן, נוח לך, לא נוח לך, טוב לך, לא טוב לך, אמונה זה אמונה. אמונה זה אמונה, לא להאמין רק מתי שמשתלם, לא להאמין ולחכות בצד לראות מה יהיה, אלא להאמין כל הזמן, מי שיש לו אמונה חזקה ודבק בהקדוש ברוך הוא כל הזמן, בכל הזמנים, בכל העתים, הוא ידע שהשם איתו כל הזמן. מי שמאמין על פי אינטרס, אז גם הקדוש ברוך הוא, השם צלחה, הקדוש ברוך הוא מתנהג כמו צל עם האדם. איך שאדם מתנהג, ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. תודה רבה מאוד, כבוד הרב, את מלון בוער. Alors, le rabbin a commencé par nous dire que déjà, c'est important de savoir qu'un homme, il prend sa force dans son prénom. Maintenant, le rabbin va nous parler de ce qui s'est passé malheureusement jeudi soir. Il a dit que les jours que nous venons de passer ne sont pas si simples. Ça génère en nous, et dans le rabbin en particulier, beaucoup de réflexions au sujet de notre émouna, l'émouna de chacun, l'émouna clavite. Cela fait deux générations que le Yetzer Hara il fait de tout pour nous faire dégringoler. Et Rab dit toujours, souvent que quand une vitre est brisée, même si on met beaucoup de scotch et beaucoup de... elle est définitivement brisée, c'est irréparable. Et le travail du Satan, c'est de nous briser, de nous casser. Et après, récupérer, c'est toujours compliqué. Et le Rav a dit que le Satan, il a trouvé le moyen d'aller sur la tombe de Rabbi Shimon, le jour de l'Akba Omer, faire ce qu'il a fait. Le Rav raconte qu'à l'époque du Harizal, il y a des rabbinim qui ont interdit d'aller sur la tombe de Rabbi Shimon Bar Yochai, le jour de l'Akba Omer. Et Rabbi Chaim Vital a rapporté ça au Harizal. Le Harizal, il a dit, c'est très très grave de faire ça. C'est très très grave, parce que si on ne va pas honorer Rabbi Shimon Bar Yochai le jour de l'Akba Omer à Meron, il peut se passer, chas v'shalom, une épidémie ou une grande sara. J'ai peur qu'il fasse une chose pareille. Alors Rabbi Chaim Vital a dit au Harizal, est-ce que, maître, vous allez y aller vous-même? Il a dit, j'ai peur qu'ils ne m'écouteront pas. Alors il a quand même été, le Rabbi Chaim Vital, au nom de son maître, il a réussi à annuler cette décision des rabbanim de l'époque. Parce que c'est très important d'honorer Rabbi Shimon Bar Yochai. Il a demandé de venir se réjouir et honorer sa tombe, et l'honorer lui le jour de l'Akba Omer. Et le Rav dit que les événements qu'on vient de... la tombe de Rabbi Shimon Bar Yochai, et Rabbi Shimon Bar Yochai et le Zohar, tout ça, c'est lié avec la Geoula. Et le Satan, il est en train de tout faire avant la Geoula pour nous empêcher qu'elle arrive. Car, avec le Zohar HaKadosh, il y a la force pour amener la Geoula. Le Rav cite... comment on a trouvé le Zohar? Il y a différentes versions, mais une des versions qui est qu'un des élèves, a un jour parti faire des courses pour Shabbat. Il a acheté quelque chose chez un goy qui lui a emballé ce qu'il a acheté, un aliment qu'il lui a acheté. Et il rentre chez lui, il voit que le papier d'emballage, c'est plein de lettres en hébreu. Il commence à regarder, il ne comprend pas tellement ce que c'est, il va montrer à son rav. Et son rav, il voit ce que c'est, il dit, mais c'est extraordinaire, c'est des secrets de Torah ça. Où tu as eu ça? Il dit, il lui a raconté, chez le marchand, il lui dit, tiens, voilà, prends de l'argent. Il a racheté toutes les feuilles qu'il y avait chez ce marchand-là, un goy, et avec ça, c'était le Zohar HaKadosh, en fait, lui qui s'était perdu. Et ce rab-là, c'est Rabbi Yitzhak de Léon. Voilà. Et le rab dit que pendant tout Rabbi Shimon Bar Yochai, donc Rabbi Abba, il a écrit le Zohar sur les écrits de Rabbi Shimon, mais qu'est-ce qui s'est passé entre cette époque-là, c'est à peu près l'an 200, jusqu'à
Rabbi Yitzhak de Léon, c'était avant l'Inquisition, vers les 1200, 1300. En tous les cas, une chose est certaine, c'est que ni Rashi, ni le Rambam, ni les Tosfot avaient le Zohar HaKadosh. Et le Rav dit que si eux, ils avaient eu le Zohar HaKadosh, c'est sûr que la Géoula serait venue. Le Rav explique comment ça se passait quand Rabbi Shimon Bar Yochai enseignait les sodos de la Torah. Il y avait ce qu'on appelle la Hydra. Hydra, ça veut dire qu'ils étaient en rond. Il y avait Rabbi Shimon Bar Yochai qui était assis et ses élèves étaient en rond. Et comme ça, il dictait, il y avait plusieurs élèves, dont son fils Rabbi Shimon, Rabbi Elazar, après il y avait Rabbi Chiya, Rabbi Issa, Rabbi Yossi, et ils ont écrit comme ça le Zohar, Hydra Rabba, Hydra Zouta. Et dans le Zohar HaKadosh, il a raconté une histoire extraordinaire que Rabbi Yehuda, un des élèves donc, de Rabbi Shimon Bar Yochai, ils étaient neuf, un des élèves de Rabbi Shimon Bar Yochai, il s'appelait Rabbi Yehuda, il a demandé à Rabbi Abba, j'ai une question. La Torah existe depuis 2000 ans avant la création du monde. Alors comment est-il possible qu'il soit marqué dans la Torah « Adam ki yamut ba'oel » si un homme meurt dans la tente, toute la rote de Touma, etc. Or, Adam Arishon, il n'avait pas encore fauté. Toutes ces choses-là, elles sont pas encore arrivées. Comment c'est possible? Puisque vous comprenez ma question. Alors, Rabbi Abba, il a donné une réponse, mais il y a encore d'autres réponses. Et le Rav, il dit une réponse. C'est que nous avons une massorette que, d'abord, il faut savoir que le Rav répète souvent, chaque petit mot, chaque petite lettre, chaque petit tas qu'il y a sur une lettre, sur chaque lettre, elle a une importance. Et on a une massorette que la Torah, que par exemple, à chaque fois qu'il y a écrit dans la Torah, Esh, date, ça s'écrit en un seul mot. Normalement, on devrait dire Esh, date, deux mots. Et à chaque fois que c'est écrit comme ça, ça s'écrit en un seul mot. Alors, et pourquoi pourquoi cela? Parce que quand Hachem a écrit la Torah, 2000 ans avant même la création du monde, toutes les lettres étaient collées les unes aux autres. Il n'y avait pas de versets séparés, il n'y avait pas de séparation entre les parachiotes. C'était toutes les lettres étaient collées les unes aux autres. Comme le dit le Rav souvent, c'est Esh Shachor al Esh Lavan. Et après, quand Hachem a donné la Torah, Hachem, il a séparé les lettres, il a rangé les versets, il a séparé les lettres. D'accord? Et donc, quand il y a marqué Adam qui a Mout Baoel dans la Torah, en vérité, comme les lettres étaient toutes collées, si on coupe autrement, on peut lire autrement. Et maintenant, si Hachem avait donné la Torah tout en bloc comme ça, sans la séparer comme il l'a fait pour que nous puissions comprendre, mais si on connaissait la Torah, toutes les lettres et tous les mots collés les uns aux autres, comme un seul bloc, on aurait le pouvoir de faire Triat HaMetim. Et Rabbi Shimon Bar Yochai, sa force, c'était s'il connaissait. Il connaissait comment la Torah était collée dès le départ. Et quand on dit « Inematov Manaim Shevet Achim Gam Yachad » deux frères très unis, très proches, on croit que c'est Moshe Aaron, certainement, mais c'est aussi Moshe Rabbeinu et Rabbi Shimon Bar Yochai. Le Rav dit souvent que selon le Harizal, Rabbi Shimon Bar Yochai est le Gilgul de Moshe Rabbeinu. Et qu'est-ce qu'il y a marqué où il y a marqué Inemato Manim, un peu plus loin, qu'est-ce qu'il y a marqué? Il y a marqué Kishem Siva Hashem et Abracha Chaim Ada Olam. C'est justement la dernière phrase de Rabbi Shimon Bar Yochai avant mourir. Il est mort en disant cette phrase-là, ce verset-là. Quand les Bnei Israël ont fauté au moment du veau d'or, Akash Borou a dit « Moi, je ne vais plus vous diriger, je vous ai donné un ange, c'est l'ange même tête, on ne dit pas son nom entier, c'est l'ange même tête, c'est l'ange le plus puissant dans le ciel. » C'est lui qui va vous diriger. Et Moshe Rabbeinu, il a dit, non, si toi tu ne nous diriges pas, on ne peut pas. Il ne s'est pas contenté, Moshe Rabbeinu, d'obtenir le pardon. Il a voulu que ce soit Kadosh Baruch Hu qui nous dirige et pas ce malach, la même tête. Ou qu'on appelle Matat. Et il y a une chose étrange, c'est que la guerre entre Moshe Rabbeinu et le malach Matat, entre guillemets la guerre, c'est-à-dire que Moshe Rabbeinu a, depuis sa naissance, il a combattu pour que ce soit Akash Borou qui nous dirige et qu'il n'envoie pas ce malach Matat
pour nous diriger. Parce que c'est un malheur extrêmement puissant. C'est entre guillemets, c'est l'ange le plus puissant. Et le Rav dit qu'il y a deux Beddin dans le ciel. Il y a le Beddin du malheur Matat et le Beddin de Kadosh Baruch Hu. Le Beddin du malheur Matat, c'est un Beddin très difficile. Ce malheur même tête, c'est Hanor qui est parti, Venenu, vous savez, Nahar, il est parti, et Venenu. Et quand on dit Nahar a été Vegam Zakanti, c'est qui le Nahar en question? C'est ce fameux Malheur Matat. Et quand il y a quelque chose d'étrange dans la Torah, c'est que Bitya Bat Paro, elle a vu un Nahar Boré, elle a vu un jeune homme prier dans le berceau. C'est pas un jeune homme, il a 3 mois. Pourquoi la Torah ne nous dit pas Tinok Boré? La Torah nous aurait dû dire ça. Elle nous dit Nahar Boré. Voilà qu'un petit adolescent ou un jeune homme de 10, 12 ans qui est en train de pleurer. C'est étrange. C'est presque donné, la Gemara dit, c'est presque donné un moum à Moshe Rabbeinu Chas V'Shalom. C'est-à-dire que quoi, il a une voix d'adulte, de jeune homme, alors que c'est un bébé. C'est comme un moum, il ne peut plus servir au Beit HaMikdash, Chas V'Shalom. Alors le Rav dit non, ce Nahar Boré, ce jeune homme qui pleure, c'est Nahar Haïti Gamzakanti, c'est le Malach même tête, et qui était déjà en train de lutter avec Moshe Rabbeinu pour venir diriger l'Ebné Israël. Et déjà Moshe Tinok, comme il était, il voulait empêcher ce Malach même tête de diriger l'Ebné Israël. Le Rav dit que dans l'histoire, nous avons deux grands défenseurs. Nous avons Moshe Rabbeinu et Rabbi Shimon Bar Yochai. Et le Rav raconte une histoire que Rabbi Shimon Bar Yochai, un jour, a vu un ange très dangereux, shachor, noir, qui est vraiment très menaçant. Et il lui a dit, qu'est-ce que tu viens faire? Il lui a dit, je viens détruire le monde. Il lui a dit, va-t'en, je t'empêche, je veux pas. Il lui a dit, mais c'est Hachem qui m'a envoyé. Il lui a dit, ça dit, tu diras à Hachem qu'il y a dans le monde 40 tzadikim, 30 tzadikim, et s'il n'y a pas assez, il y a mon fils et moi, mon fils Elazar et moi. Ça nous suffit pour sauver le monde entier. Donc c'est un défenseur pour un Israël, quelque chose d'extraordinaire. Et à tel point, il y a des phrases sur Rabbi Shimon étonnantes dans le Zohar HaKadosh. Le marqué dans la Torah, vous allez voir au Betek Midash, Pene à Adon. Il y a une mitzvah de faire allier à la Regel. Et le Zohar, il dit Pene à Adon, ça peut être aussi compris à Adon, Rabbi Shimon Bar Yochai. C'est quand même des choses extraordinaires. Et il y a une autre phrase aussi qui est dit dans le Zohar qui dit Shabbat Lakol, Rabbi Shimon Lakol. Il est tout Rabbi Shimon Bar Yochai. Il est extraordinaire. Et le Rav dit un malheur pareil, le jour de l'Agba Omer, sur la tombe à Méron, c'est très grave, c'est très, pas bon du tout. Et si on se reprend pas, ça va être de pire en pire. Et d'ailleurs, le Rav, depuis le début de cette Magefa, l'année dernière, d'abord, le Rav l'avait annoncé le 6 janvier, je me le rappelle très bien, qu'il allait avoir quelque chose de très grave, et ça n'a pas tardé. On a eu cette Magefa. Dès le début, le Rav, on a encore les audios, ceux qui sont dans mon groupe, que le Rav a dit, soit on se reprend, et ça va être très très bien pour nous, soit on se reprend pas, on va avoir des choses de pire en pire, en pire, en pire. Et il est encore temps de se reprendre, ou sinon, ça va être de pire en pire, en pire. Nous savons que le Chachamim nous dit dans plusieurs endroits « Ra'u Rabbi Shimon, l'ismachala bechata trak ». Et voilà que ces pauvres personnes, 45 personnes, sont morts dans un vrai trak, dohak. Ils sont morts étouffés, les pauvres. Est-ce qu'il y a un dohak pareil, et une chose pareille, dans de telles circonstances? Et c'est sûr qu'Rabbi Shimon Bar Yochai, il a prié avec un Kadosh Baruch Hu pour que ça n'arrive pas. Et ça arrive quand même, c'est que ça doit nous donner à réfléchir, et il faut vraiment nous améliorer et faire tchouva et se renforcer dans les mounas. Le Rav dit que les visites sur la tombe de Rabbi Shimon Bar Yochai, c'est très ancien, même Rabbi Ovadia de Bertinora, il y a à peu près 300 ans, en parle. Le Rav a dit, nous devons nous renforcer dans les mounas, bitachon, et surtout dans les mounas trachamim, surtout dans les mounas trachamim. Et le Rav a dit samedi soir, et vient de nous le réexpliquer, il y a un pasouk extraordinaire, il y a marqué Kitetse Esh Venisraf Agadish. Et le feu, il y a un feu qui vient et qui brûle des plantes normales, bien, et après il va brûler des épines. C'est normal, c'est bizarre qu'il brûle d'abord des plantes bien avant de brûler des épines. Le Rav dit, quand il y a des mauvais xérodes qui s'annoncent, Akash Boko Enor Roe Bemotamet, il ne veut pas la mort des méchants,
Chas v'shalom, des fois, il y a des tzadikim qui partent pour que nous comprenions que ça va taper très fort dans pas longtemps derrière. Et tout ça, tout ça, tout ça, c'est parce que un homme, il doit... Un homme, il doit vraiment réfléchir, mettre dans son cœur, réfléchir qu'il y a un vrai problème, un manque de Emouna. Et le rab, par exemple, cite Hillel qui disait Imanikan Kulamkan. C'est-à-dire que Anikan, ça veut dire j'ai fait mon Khelbon Nefesh, j'ai arrangé tout ce que je devais arranger. Donc il faut beaucoup se renforcer dans Emouna Trachamim. Voilà, et la Emouna Trachamim, et la Emouna, c'est être attaché avec Akadosh Baruch Hu tout le temps. Rabbi Eliyahu HaTzadik, il croit que quand on a choisi l'Omar Dvar Torah, בבית הזה, פעם ראשונה שאנחנו מחדשים את זה, ועדיין יש פה נצוצות הקודש, אתם יושבים בבית, לומדים את התורה שלנו, מתרגמים אותה, נותנים אותה בשיעורי תורה. אז אנחנו רוצים לחדש חידוש פעם ראשונה שאומרים בבית הזה בעזרת השם. יקחו צדיק הרמקול, יתרגמו קצת קצת. יש גמרא מפחידה, שהגמרא מספרת ואומרת, היה שתי אמוראים, רבי יוחנן ואילפה, שתי תלמידי חכמים גדולים, אמוראים גדולים, שהיה להם קושי בפרנסה, לא היה להם פרנסה. והם אמרו, כתוב בפסוק, אפס לא יהיה בך עצוב ועזוב, שלא יהיה בעם ישראל אדם שיש לו צער בפרנסה. החליטו ביניהם ללכת וללכת לעזוב את הישיבה ולעבוד. הגמרא אומרת שתיהם יצאו, ישבו תחת איזה קיר רעוע ודיברו ביניהם, הולכים לעבוד, עוזבים את הישיבה, נתפרנס, ואז רבי יוחנן שומע קול של מלאך שמדבר, והמלאך אומר, מישהו ממנם ראוי ללכת ולהגיע להיות גדול גדול ואדם עצום. רבי יוחנן שאל את אילפה, שמעת את הרעש הזה, את הקול הזה? שמעת משהו משונה? אילפה אמר לא. אמר לו רבי יוחנן, החלטתי לא ללכת לעבוד, דרך ברכת המזון איפה שהם היו אוכלים מתחת לקיר, דרך ברכת המזון, הלך לישיבה וישב ללמד תורה. והגמרא אומרת שהוא עלה ועלה ועלה שנהיה ראש הישיבה, וזכה גם לגדולה וגם לאושר. כי הגמרא אומרת, מי שהיו ממנים אותו להיות ראש ישיבה או פרנס על הציבור, היו נותנים לו הרבה כסף שיהיה עשיר, שיהיה לו יישוב הדת, וגם גדולה וגם תורה והכל ביחד. עבר שנים, אילפה נהיה סוחר גדול, אילפה בא לישיבה. כל הישיבה ישבו ואמרו, אילפה, תראה איפה רבי יוחנן הגיע, ראש הישיבה, ותדע שאתה גדול ממנו בתורה, ואם היית בא ויושב ולומד תורה, היית מגיע הרבה יותר ממנו. הגמרא מספרת משהו מפחיד. הלך אילפה וטיפס על תורן האונייה, עלה לתורן של אונייה גבוה מאוד, וצעק ואמר, תשאלו אותי כל הלכה, כל משנה, כל ספרה, כל ספרי, כל דבר. אם אני לא יודע, אני קופץ והורג את עצמי. הגמרא הזאת תמועה. כל הגמרא הזאת, כל מי שיחשוב עליה מכל כיוון, היא קשה ביותר. כמה ימים אנחנו חושבים ומחפשים איך להבין את הגמרא הזאת. קודם כל, שתי מוראים גדולים, צדיקים גדולים, רבי יוחנן ואילפה, קודש קודשים. הגמרא מספרת שפעם רבי יוחנן הלך עם רבי חייא מטבריה לציפורי, ורבי יוחנן כבר היה זקן, היה נשען על רבי חייא, והיו עוברים ליד כרם של הנביא, היה אומר לו, זה הכרם היה שלי, מכרתי אותו ללמוד תורה. עברו ליד שדה של חיטה, אמר לו, זה היה שלי, מכרתי אותו ללמוד תורה. עברו ליד מטע של זיתים, אמר לו, זה היה שלי, מכרתי אותו ללמוד תורה. וככה, מטבריה עד ציפורי, כל האדמות היו שלו, והוא מכר את הכל, והגיע לעניות. רבי חייא התחיל לבכות, ואמר לו, אני כואב לי, כל זה היה שלך, והכל הלך. אמר לו, מה אתה בוכה? הפסדתי את הכל גשמי שנברא בשש ימים, והרווחתי את התורה שנבראתה ב-40 יום. זה העיקר וזה התפל. אז זה רבי יוחנן הגדול, ואחר כך הוא זכה שיהיו אותו לגדולה. אבל מצד שני צריך להבין, מה הם יושבים מדברים, הוא שומע את המלאך מדבר, הוא לא שומע, יושבים ואוכלים לפני שהולכים לעזוב ישיבה וללכת לעבוד, הולכים לאכול? מה הסעודה הזאת שאכלו?
ומצד שני, אחרי שנים שרבי יוחנן זוכה להיות ראש ישיבה, אילפה מטפס על תורן של אונייה, למה דווקא תורן של אונייה? ואומר, אם יש הלכה, ספרי, ספרה, הלכה, משנה, שאני לא יודע, אני קופץ והורג את עצמי. מה, אתה מאיים להתאבד? מה הדברים האלה? למה על תורן של אונייה? למה לא לבניין? למה לא על עץ? ומה זה, ואם אתה לא יודע, ואם אתה כן יודע, מה זה מטפס? אם אני לא יודע הלכה, אני קופץ והורג את עצמי. מה הפירוש של הדברים? בליות, תגיד את זה. Le Rav va faire un chidouche qu'il n'a encore jamais dit au prochain. Alors le Rav nous raconte que Gemara nous dit qu'un jour Rabbi Yochanan et Ilfa avaient des problèmes de parnassa et ils ont décidé de quitter la yeshiva pour aller trouver un travail. Et ils se sont installés près d'un mur et Rabbi Yochanan entend une voix qui dit « Un d'entre eux parmi ces deux, Chachamim, va devenir un grand en Torah. » Rabbi Yochanan, il a dit « Bon, je laisse tomber l'idée d'aller chercher une parnassa, je retourne à la yeshiva. » Et Ilfa, il a continué chercher d'aller chercher une parnassa. Rabbi Yochanan, pour aller chercher une parnassa, il avait vraiment des problèmes, des grandes difficultés. Il est rentré, avec le temps, il est devenu Rosh Yeshiva. Il est devenu riche, parce que quand quelqu'un était Rosh Yeshiva, c'était le kavod que le Rosh Yeshiva il soit très riche, alors on donnait plein d'argent pour qu'il soit très très riche. Ok? Et Ilfa, il aurait pu être plus grand que Rabbi Yochanan en Torah. Seulement, comme il a quitté la yeshiva, il n'a pas été nommé Rosh Yeshiva. Bien, un beau jour, il revient à la yeshiva, et qui il voit Rosh Yeshiva, c'est Rabbi Yochanan. Alors que lui, il était plus grand que lui. Alors il a un coup comme ça de nerf, comme ça, il monte en haut d'un mât, en haut d'un mât très très haut, Et il dit comme ça, posez-moi toutes les questions que vous voulez, sur tout ce que vous voulez de la Torah, si je ne réponds pas à une seule question, je me jette et je me tue. On a une autre histoire, qu'un jour, Rabbi Yochanan et Rabbi Chiya se déplaçaient en Eretz Israël de Tibériade à Tsipori. Et sur tout le chemin, Rabbi Yochanan disait à Rabbi Chiya, tu vois cette terre, elle m'appartenait, je l'ai vendue pour pouvoir continuer à étudier la Torah. J'avais un peu de temps à ça, grâce à ça je pouvais continuer à étudier la Torah. Et tu vois cette terre, encore un peu, celle-là aussi je l'ai vendue. Et tu vois cette terre, il a vendu des dizaines et des dizaines de terres pour pouvoir consacrer toute sa vie à l'étude de la Torah. Et Rabbi Chiya, il s'est mis à pleurer, il a dit, regarde, pour la Torah, tous ces sacrifices que tu as faits. Alors Rabbi Yochanan, il a dit, mais moi j'ai fait ça pour la Torah. J'ai fait ça pour la Torah qui a été née, qui a, pour un monde qui a été créé en 6 jours, c'est quelque chose de grand, c'est quelque chose d'éternel. L'argent, c'est ça. Voilà. Alors le Rav demande, pourquoi sur un mât, pourquoi c'est un chacham, c'est un tzadik, qu'est-ce que c'est de faire une menace? Si je réponds pas, je me suicide. C'est étrange tout ça. Hashema zoti ishala kasha, ve'arbe tshuvot efshar lefaresh aleha. אבל חשבנו עוד שאלה לשאול. היה ליעקב אבינו 12 בנים, וב-12 בנים שלו יעקב אבינו מסמן שתי בנים, יששכר וזבולון. יששכר לומד תורה, זבולון, יעקב אבינו מברך אותו ומשה מברך אותו, זבולון לחוף ימים משכון. יששכר חמור גרם לומד תורה, וזבולון לחוף ימים משכון הוא גל על הים, נוסע, עושה פרקמטיה, עושה עסקים, לוקח סחורות, מחזיר, והוא מחזיק את יששכר שלומד תורה. ומזה נברא ונוצר יששכר וזבולון שותפות בתורה. השותפות הזאת היא הייתה צריכה להתחיל עם קין ואבל. וקין לא הסכים לעבוד ולהחזיק את אבל והרג את אבל. אמר לו, למה אתה לא לומד? למה אתה רק רוצה ללמוד? הרג אותו. זה המשיך עם יעקב ועשיו. יעקב היה צריך ללמוד תורה ועשיו היה צריך לעבוד ולפרנס אותו. מה עשה עשיו? עשיו לא רצה, רבקה ראתה את זה, חתכה, שברה. איפה זה החזיק? אצל יששכר וזבולון. שמח יששכר בצאתך וזבולון באוהליך. ואפילו התורה אומרת לזבולון לפני יששכר, שמח זבולון בצאתך. אפילו שיששכר הוא התלמיד חכם. התורה אומרת שמח זבולון בצאתך. ורבי יעקב אבוחציר אמר זה כננו אומר, בפיתוחי חותם, כתוב בצל החוכמה, בצל הכסף. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא עתיד לעשות
בשמיים חופה גדולה, שכל מי שלמד תורה יישב בה, ומי שהחזיק תורה יישב ליד. עכשיו, אלה שלמדו תורה, ילמדו תורה. אלה שתמכו בתורה לא ידעו את התורה, הם לא למדו תורה, הם רק עזרו. ואז הם יעמדו בבושה בשמיים, הם לא יודעים תורה. ואז יבוא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו וילמד אותם תורה, מה שהם החזיקו בתלמידי חכמים. אבל אנחנו חוזרים אחורה. למה התורה אומרת, סמך זבולון בצאתך, זבולון לחוף ימים משכון, וישכר בעוליך ישכר לומד תורה. ואם יש אדם שהוא לא בחוף ימים, הוא לא מחזיק תורה, למה דווקא התורה קושרת את זבולון לים? למה התורה קושרת את זבולון לפרקמטיה, לסחורות, לאוניות? למה? זבולון הוא עובד באדמות, זבולון עובד בחקלאות, זבולון עובד בעסקים. למה דווקא התורה קושרת סמך זבולון בצאתך וישכר בעוליך באוניות ובים שהוא גר על חוף הים, על שפת הים וסוחר באוניות? למה לא משהו אחר? ואם יש אדם שמחזיק תורה שהוא עובד בעסק אחר ולא באוניות, אז זה לא נקרא ישכר וזבולון? למה התורה מדגישה על ישכר שעובד לחוף ימים משכון? Alors, pour la question du mât qu'on a dit tout à l'heure, il y a beaucoup de réponses, mais déjà, le Rav va poser une deuxième question, qu'il y aura toi ensemble. Le Rav a dit que Yaakov Avinu avait 12 enfants, et il a fait une association entre Issachar et Zebulun. Issachar, c'est celui qui étudie la Torah, vous savez bien, et Zebulun, c'est celui qui donne la parnassa. Et grâce à Zebulun, Issachar va pouvoir étudier, et Zebulun va avoir une part. Dans son étude. Mais le Rav dit que cette association-là, elle aurait dû commencer déjà depuis longtemps, entre Caïn et Abel, mais Caïn n'a pas voulu. Elle aurait dû continuer, elle aurait dû aussi commencer entre Esav et Yaakov. Esav n'a pas voulu. Et Rivka a vu que ça n'allait pas marcher, elle a fait ce qu'elle a fait pour que Esav ne prenne pas la voie à la femme. Mais ça aurait dû être marché comme ça aussi avec Esav et Yaakov. La première fois, pour la première fois que ça a marché, c'est entre Issachar et Zevouloun. Et on voit des fois que même Zevouloun, qui n'est pas celui qui étudie, c'est celui qui donne la parnassa, il est souvent cité en premier. Alors, le Rav dit, comment maintenant Zebulun, qui est tout le temps en train de batailler pour apporter la parnassa à Issachar, comment lui maintenant, après 120 ans, il va apprendre la Torah? C'est Akadosh Baruch Hu lui-même qui va apprendre à ceux qui financent la Torah, c'est Akadosh Baruch Hu lui-même qui va venir leur apprendre la Torah. Alors, le Rav pose la question, pourquoi Zebulun, quand Yaakov a fait la bracha à Zevouloun, il dit Zevouloun, celui qui vogue sur les mers pour faire du commerce avec ses bateaux. Et on n'aurait pas pu dire Zevouloun, eh ben celui qui construit des maisons, Zevouloun, celui qui cultive. Pourquoi Davka Zevouloun, c'est quelqu'un qui va faire sa parnassa avec des bateaux sur les mers? אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. יש את הגדות של הגמרא מסכת בבא בתרא, שהגמרא מספרת על רב נחמן בר יצחק, כל מיני דברים שיש שם סודות תורה על פי הקבלה. אחד הדברים הגמרא מספרת, שפעם אחת רב נחמן בן יצחק נסע באונייה, ובאמצע הוא ראה אי קטן, החליט לרדת לאכול, לשתות שם, ירד, התחיל לחמם קפה, תה, אוכל, פתאום זה לא היה אי, זה היה לוויתן גדול, היה לו חם בגב, הוא הפך את עצמו, ורב נחמן בן יצחק עם הטבה, והוא אומר שהיה לו נס גדול וכו' וכו'. המפרשים את הגמרא הזאתי, שהחיים של האדם, המשב שלהם זה לים. כמו שהים רגוע והחיים של האדם שלווים, ברגע אחד יכול להיות שערה והחיים של האדם מתהפכים. אדם יש לו עסק, יש לו חיים, יש לו בריאות, יש לו משפחה, הכל טוב. משהו אחד משתבש, כל החיים משתבשים. אדם מים שהוא חלק וטוב, ברגע אחד יכול להיכנס לשערה קשה וגדולה, שמי ישורנה, מי יכול לעצור את השערה הזו. וזה מה שרב נחמן בר יצחק אומר. נסע באונייה, הים היה רגוע. פתאום ראה אי, היה לו ביטחון, יכול לרדת באמצע הים באי, לאכול ולשתות. ירד ושתה, אבל באמת זה לא אי, זה לא אדמה. זה דק שהתהפך וכמעט הוא טבע. זה החיים של האדם כמו ים. החיים של האדם נשבו ונמשלו לים. הים יכול להיות רגוע, יכול להיות סוער. אתה מתנהג טוב, הקדוש ברוך הוא משאיר את הים רגוע, אתה טועה, הקדוש ברוך הוא מתחיל לעשות את הים עם גלים, ויכול לעשות את הים סוער וקטלני ומסוכן ביותר. זה החיים של האדם. ולכן, התורה הקדושה משווה את החיים של האדם לים. אותו דבר, סמך זבולון בצאתך. זבולון,
הפרנסה, זה שתומך בתורה, תמיד תשווה את עצמך, גם אם אתה עובד בנדלן, וגם אם אתה עובד במחשבים, וגם אם אתה עובד בכל עבודה בעולם. תמיד תחשוב כמו זבולון לחוף ימים משכון, שהפרנסה שלך היא כמו ים. היום היא רגועה, היום יש פרנסה. ברגע אחד, טעות קטנה בראש שאתה יכול לעשות, אתה יכול להביא אסון לבלגן גדול שהכל יחרב לך. וכבר ראינו אנשים בחיים שהיו עשירים עושר עצום, וברגע אחד הכל נמחק להם. וראינו אנשים שלא היה להם כלום, והקדוש ברוך הוא מקים מהפרדל, מרים מהשפוט ירים אביון, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מרים את האדם לעולם ומלואו. זה סמך זבולון בצדך, זבולון תומך בתורה, אתה תהיה כמו זבולון שחי את החיים כמו ים ונזהר מהים ופוחד שהכל יכול להתהפך כל רגע, אז יששכר בעוליך שלומד תורה ישמור עליך טוב. ואותו דבר מה שקרה עם רבי יוחנן ואילפה. רבי אילפה אמר אני הולך לעבוד, הוא ישב ולמד ולמד תורה ועבד ולמד תורה, והוא טען ואמר להם, אני כמו ים, כל החיים שלי הייתי כמו ים, למדתי תורה ועבדתי, והנה אני אעלה לתורן של האונייה. למה דווקא תורן של האונייה? לסמן את הים שכל החיים חייתי, גם החזקתי את התורה, גם למדתי תורה, והייתי כמו ים. לכן היה לו צער, למה הוא לא השיג את מה שרבי יוחנן השיג? אבל הוא שמע את הבת קול מן השמיים, ועליו הייתה ברכה להגיע להיות ראש ישיבה. Le Rav cite une Gemara dans Baba Batra qui raconte l'histoire de Rabbi Nachman ben Israq qui naviguait tranquillement, une mer calme, il a vu une petite île, il a dit tiens je vais me reposer, il descend, il s'installe, il commence à se détendre, il dit tiens je vais me faire un petit café, il commence à faire un petit feu, tout est super, et d'un seul coup, hop, en fait cette île-là, c'était le Léviathan, qui a senti du feu sur son dos, qui a retourné, il s'est retrouvé dans la mer, il s'est retrouvé en panique. Et le Rav dit que toutes ces gmarotes là, à ce niveau-là, des gmarotes, c'est beaucoup de choses applicables là. Et une des explications de cette gmarotes, c'est que la vie, c'est comme la mer. La mer, elle peut être très calme, en deux minutes, commencer à avoir des vagues, et en 10 minutes, c'est la grosse tempête avec des vagues de 2 mètres. Et bien la vie, c'est la même chose, elle peut basculer. La mer peut changer d'une minute à l'autre, et devenir une tempête, la vie peut changer d'une minute à l'autre et devenir une tempête. Et le Rav dit, pourquoi maintenant Jacob Avinu, il a comparé Zebulun, il a dit, tu sais Zebulun, toi qui vas sur les mers, en vérité, même si tu ne vas pas sur les mers, même si tu travailles dans l'ordinateur, même si tu travailles dans le commerce, même si tu travailles dans les constructions, dans l'immobilier, etc., considère-toi toujours comme un type qui est sur un bateau, et d'un seul coup, il peut y avoir des petites vagues, d'un seul coup, il peut y avoir des grandes vagues. D'un seul coup, ça peut être la tempête. La vie, elle peut basculer. Donc fais attention, tu vois, des choses qui commencent à mal aller, corrige-toi vite, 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 parce que la vie peut basculer. C'est pour ça que Zebulun, on le dit, tu es comme un marin. Et toi aussi, quel que soit ton métier, considère-toi comme un marin. Tout peut basculer en quelques secondes. שהרבה אור יש בו, והרבה כוח רוחני יש בו, והרבה, ודאי שבשמיים יש הרבה רעש והרבה טוב מהשיעור הקדוש הזה, ורבי שמעון בר יוחאי בשמיים שמח, ומשה רבנו בשמיים שמח, הנה מה טוב ומה נעים, שבטחים גם יחד, רבי משה רבנו ורבי שמעון, שמשה רבנו עלה לשמיים, עלית למרום, שבית השבי, שבי, רבי שמעון בר יוחאי הלך לעזור למשה, להוריד את התורה, מבשרי חזה אלוקה, כל הכוח הגדול של משה ורבי שמעון, ודאי שהכל עומד ונמצא פה כוח גדול. אנחנו אומרים את המילים האלה במחשבה עמוקה ומעומק הנשמה שלנו. הזמן הוא לא זמן פשוט. הוא לא זמן פשוט. זה זמן רגיש ביותר לעם ישראל. ודאי שהיום כולם, יש עושר שלא היה אף פעם. כולם באושר ולא באושר. נחשוב לפני 40 שנה, למי היה טלפון? אף אחד. לפני 40 שנה, מי היה טס? פעם בשנה, פעם ב-10 שנים. לפני 50 שנה, 30 שנה, למי היה מכונית? היום לכולם יש מכונית ועוד מכונית, ושעון ועוד שעון, וטלפון ועוד טלפון, והילדים, וכל החיים השתנו. הקדוש ברוך הוא נתן הרבה שפע בעולם. מצד שני, כולם חיים בבעלה, בפרנסה, ולא יודעים מה ילד יום. אבל צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות,
במסתרים תפקד נפשי. הקדוש ברוך הוא אין לו בית, כל אחד יש לו בית, כל אחד יש לו משפחה. הקדוש ברוך הוא הבית שלו חרב, אין להקדוש ברוך הוא בית. בית המקדש עדיין לא נבנה. וכל עוד שבית המקדש עדיין לא נבנה, כמה שיהודים חשבו שהם הגיעו לביטחון בחיים, ולביטחון ולשקט ולטוב, למד שכל ההיסטוריה מחורבן הבית השני, שבית ראשון ובית שני זה בעיה, זה לא פשוט. כתוב שבבית ראשון הכל היה מושלם, בית שני חמש דברים היו חסרים בו, שכינה, רוח הקודש, אש מהשמיים, כבר בית שני היה משהו אחר. וכתוב בספרים הקדושים שבית ראשון זה כנגד רחל, ובית או לאה, ובית שני כנגד רחל, ושתיהם יתרכזו לעתיד לבוא, וזה יהיה בית שלישי בנוי עם שתי הבתים. כל עוד שבית המקדש לא בנוי, אז כמה שאדם מחפש נוח ויישוב הדעת וחושב שהוא בטוח, הוא יכול להיות שהוא בטוח, עד הגבול שהאדמה זזה והים רועש. הים רועש והאדמה זזה. מי שלא חכם לראות את זה ולהבין את זה, הוא טועה טעות יסודית. כך היה לפני השואה, כך היה לפני גירוש ספרד, כך היה לפני הפוגרומים, כך היה בכל הזמנים, בכל הזמנים, בכל הזמנים. והקדוש ברוך הוא נותן סימנים, כמו שבצרעת, אין הקדוש ברוך הוא מעניש את הגוף תחילה, אלא קודם בצרעת בקיר, ואחר כך בצרעת בבגד, ואחר כך בצרעת בגוף, הקדוש ברוך הוא נותן סימנים לאט לאט ומתקרב לאדם. וכל אחד והחי תן לליבו, כל אחד צריך להתעורר באמונה חזקה ובביטחון. סדקנו את כל החומות שאפשר לשמור סביבנו. סדקנו את כל החומות, בכוונה או לא בכוונה, כמו שהגמרא אומרת, ישראל קדושים, אבל הבעיה אורך הגלות, והמון סיבות למה כל אחד סדק את הסדקים שלו. אדם לא יודע את הדרך נסתרות דרכי השם, אדם לא יודע את הדברים הנסתרים שהקדוש ברוך הוא בכל דבר. אדם רואה דבר, פתאום אדם רואה, קרה לו אסון. אתה יודע מה עמוק בתוך האסון, אתה יודע את הבעיה שבתוך הבעיה, אתה לא יודע שהבעיה שלך היא הישועה שלך. אתה לא יודע מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אתה לא מבין מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא. וצריך להתחזק באמונה ובביטחון, ולהחזיר את התמימות שלנו, תמימות שהייתה פעם, תמימות בלי שאלות על הקדוש ברוך הוא. מי שיש לו הרבה שאלות, הקדוש ברוך הוא קורא לו לשמיים לענות תשובות. יותר טוב שנשאר עם, בלי שאלות, שלא יקראו לנו לשמיים לענות לנו תשובות. כמה שאדם יותר תמים עם השם, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם יותר ישועה. צריך לדעת, מתקרבים לחג שבועות. יש לנו שתי ימי ראש השנה בשנה. ראש השנה זה יום הדין של המלכות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שופט את המלכות שלו. יש לקדוש ברוך הוא מלכות, עם ישראל לעם, עם ישראל לחיילים. הקדוש ברוך הוא בודק איך המלכות. מי שעושה עבירות ומערער את המלכות, הקדוש ברוך הוא נותן לו מכה. ראש השנה זה המלכותו יתברך, אם הוא לפני מלכויות, בכדי שתמליכוני עליכם. ראש השנה זה המלכות. וזה החיצוניות. שבועות זה ראש השנה של הפנימיות. רב ברוך ממשבוש היה אומר, אני פוחד מחוק שבועות יותר מראש השנה. כי בשבועות הקדוש ברוך הוא שופט אותנו על פי הלב שלנו. קדוש ברוך הוא יורד ללב של כל אחד ואחד. שלחת לשיעור תורה, כמה שמחת? כמה שמחת מהמצוות? כמה שמחת על ללמוד תורה, כמה שמחת לעבוד את השם, כמה שמחת ללכת לבית כנסת. בעוונות הרבים, המגפה סגרה את הבתי כנסת, אנשים התרחקו מהתפילות, אנשים התרחקו משיעורי תורה, ילדים כבר לא יודעים מה זה בית כנסת, יולדים כבר לא יודעים מה זה שיעורי תורה. אנחנו לא אשמים, יש הרבה סיבות, הרבה סיבות למקום, אבל נסדק סדק גדול, ואם לא נדע איך ליישר את הסדק הזה, זה סדק שילך ויתרחב, והוא מסוכן סכנה גדולה. ראש השנה זה יום הדין כלפי חוץ, יום שבועות זה יום הדין כלפי פנים, ואדם צריך להיזהר זהירות גדולה, וכולנו גלגולים, כולנו גלגולים, כולנו באנו לתקן דבר, ואדם שלא משלים את התיקון שלו בעולם, הוא גורם נזק גדול. כמה גלגולים אדם חוזר, 3 פעמים, 4 פעמים, מחלוקת. אבל אם אתה לא משלים ואתה מוסיף קלקול, הנזק שלך היום בנורא. יש סיפור על רבי יהודה, נודע ביהודה, שבוע שעבר היה הילולה שלו. נודע ביהודה היה קדוש עליון, היה צדיק יסוד עולם. אפילו הוא היה נגד להגיד לשליחות קודשה בריחו. ובחסידות בלז אנחנו חושבים, כל ספירת העומר אומרים לשמיכות קודשה בריחו, חוץ מיום ההילולה שנודע ביהודה. כי דעתו הייתה לא להגיד לשמיכות קודשה בריחו.
הוא היה חריף, היה חד, ומתי שהיה מחלוקת בין רבי יונתן מאייפשיץ לבין היעבץ, הוא ניסה לעשות שלום ביניהם, הוא היה קדוש עליון, קדוש עליון. אז בעיר שלו בפראג היה נשיא הקהילה היהודית, שהוא היה רשע, אוכל ישראל, אוכל ישראל, נלחם, אוכל ביום כיפור, נוסע במכונית ביום כיפור, אוכל חזיר, אוכל נבלות וטרפות, נלחם בתורה, היה אוכל ישראל, מהראש עד הרגליים היה אוכל ישראל. והנודע ביהודה לא רצה ללכת ללוויה שלו. והקהילה חייבו אותו, המדינה חייבו אותו ללכת ללוויה שלו. ואז הנודע ביהודה אמר להם, אל תבקשו ממני ללכת ללוויה. חייבו אותו ואמרו לו, אתה חייב גם לתת דרשה. הנודע ביהודה התחיל את הדרשה ואמר, אותו אדם שמת עוכר ישראל, הנשיא של הקהילה, בגלגול שעבר הוא היה עוכר ישראל גדול, אבל מתי שהוא עלה לשמיים, בבית דין של השמיים אמרו, שהוא עשה איזה מצווה קטנה, ייתנו לו לרדת לעולם עוד גלגול. ירד עוד גלגול, נהיה עוכר ישראל יותר גדול. מתי שעלה לשמיים, דנו אותו, אמרו, אבל הוא עשה איזה מצווה, ירד עוד גלגול. אמר נודע ביהודה, ריבונו של עולם, תשאיר אותו שם ולא תוריד אותו לשום גלגול. כך אמר למיטה שלו. בן אדם שעושה טעויות יחזור בגלגול וישלם את זה ביוקר ועוד יפתח את החוב יותר גדול ויותר גדול ויותר גדול. לכן אנחנו בחיים אדם צריך לצמצם חובות, לא להרחיב חובות. אדם בחיים צריך להוריד את החובות למינימום וביום שאדם פורע את החוב הוא צריך להיות שמח. אז כל מצווה שעושים וכל כפרת עוונות שעושים צריך לשמוח שמחה גדולה שלא מרחיבים בחוב את החוב בשמיים. נתחזק. קבלת התורה מתקרבת, הדור קיבלו בימי אחשוורוש את תורה שבעל פה, וביום ל"ג בעומר מקבלים את תורה שבעל פה, ובחג שבועות מקבלים את התורה שבכתב. אנחנו מקבלים את התורה שבכתב, שמשה רבנו עמד והוריד את התורה מהשמיים, אנוכי השם אלוקיך, הקדוש ברוך הוא, נפשי הצאה בדברו, זה הרגעים הגדולים של חג שבועות. ונקבל על עצמנו קבלות חזקות, לחזור לתמימות, לאמונת חכמים, לאהבת הבורא, להאמין ב-13 עיקרים של התורה הקדושה, ללמוד תורה, לא להפסיד רגע אחד מהתורה, לחזור למניינים, לחזור לשמירת הלשון בבית הכנסת, לחזור לא לדבר לשון הרע, כל לשון הרע, אדם, תדע, דיברת לשון הרע, הרגע מישהו דיבר עליך לשון הרע. שמעת מלשון הרע, עכשיו מישהו שמע עליך לשון הרע. ככה לא מגיעים לשום מקום, זה גלגל שאין לו סוף. אדם יצור את הכל, יתפוס את עצמו, יתחזק וילך לדרך טובה, ובעזרת השם יזכה לכל הטוב. Le Rav dit que Moshe Rabbeinu, quand il est monté dans le ciel, on dit Alita, c'est dans le psaume de Shavuot, Alita le Maram, Shavita Shevi, Shevi chez Rabbi Shimon Bar Yochai. Il a pris le Neshama de Rabbi Shimon Bar Yochai pour répondre aux anges, pour dire qu'il peut descendre au Torah de Kabbalah. Et le Rav dit aussi que la période que l'on vit n'est pas simple. D'un côté, il y a beaucoup de richesses et il n'y a pas de richesses. Dans quel sens? C'est-à-dire que il y a, si on compare par exemple à il y a 40 ans, okay, aujourd'hui plein de gens ont un téléphone, plein de gens voyagent en avion, plein de gens ont une voiture. À l'époque, il y a 40 ans, les gens ils prenaient l'avion une fois par an, une fois tous les 10 ans, tous les 5 ans. Il y a beaucoup de choses qui sont mises à notre disposition. Okay. D'un autre côté, il y a beaucoup de... Au niveau spirituel, beaucoup de pauvreté aussi. Au niveau matériel, il y a de la richesse, mais des fois, c'est des dettes, des fois, c'est... Et le Rav dit qu'il faut savoir une bonne chose. Tant que le temple est détruit, Hachem est en galoute. Et si tu crois que tant que le temple est détruit et que Hachem est en galoute, toi, tu vas pouvoir vivre tranquille, tu te leurres énormément. Et l'homme, tant que tout va bien, il croit que tout c'est super, mais c'est l'histoire de Rabbi Nachman Bar Nachmani, d'un seul coup, tout peut basculer. Le Rav dit que quand il y a des choses qui ne vont pas chez l'homme, Hachem donne des signes, comme par exemple le Metzora, il y a des problèmes d'ancien, des petits problèmes de ça. L'homme, il doit être bien réveillé et analyser les choses qu'Hachem lui envoie. Et il ne faut pas croire des fois aussi, quand il y a des choses qui nous arrivent qui ne sont pas bien, en vérité on devrait être content. Pourquoi ? Parce que peut-être qu'on est
soit on paye des avérotes qu'on a fait, soit c'est un tikkun d'un bilgoul précédent. Mais le Rav dit que globalement, il y a quand même beaucoup de choses dans la Torah qui ont été fissurées. Et nous, maintenant, il faut absolument arrêter ça, ou sinon les fissures vont encore plus s'agrandir et ça va être très embêtant. Et le Rav dit qu'il faut renforcer sa émouna sans chez l'autre. Si quelqu'un, et le Rav raconte une histoire, que si quelqu'un il a beaucoup de chez l'autre, t'as des chez l'autre, des chez l'autre, je pose une question, et pourquoi Hachem a fait ci, et pourquoi Hachem il a fait ça, et pourquoi ça, et c'est pas juste, eh ben Hachem il dit, ah tu veux savoir, allez viens monte, il fait monter au ciel, là-bas c'est le monde de vérité, il a plus de chez l'autre. Le Rav dit qu'il y a deux jours de Rosh Hashanah dans l'année, il y a les deux jours de Rosh Hashanah de Tishri, c'est la malchut d'Hachem, la royauté d'Hachem, et c'est quelque chose de chitsoni, c'est notre vie, notre santé, notre parnassa, etc. Et il y a le jour de Shavuot, c'est aussi la malchut d'Hachem, mais c'est sur quelque chose de pénimi, c'est quelque chose sur notre pénimiut, notre Torah, combien on va apprendre de Torah, combien on va retenir de Torah, combien on va vivre dans la Kdusha, combien on va même diffuser la Torah, tout ce qui est notre part de Torah va être décidée à Rosh Hashanah. Et le Rav, c'est un tzaddik qui disait qu'il avait encore plus peur de Shavuot que de Rosh Hashanah. Pourquoi ? Parce que quelqu'un qui a ben Torah, le principal, c'est la Torah. Donc, la part de Torah qu'on va avoir, elle va être décidée à Rosh Hashanah. Donc, c'est encore plus important que... Ah, pardon, elle va être décidée à Shavuot, la part de Torah. Donc, Shavuot, c'est encore plus important que Rosh Hashanah. Donc le Rav, il nous demande, bien sûr, de il faut être content de faire le mitzvot, il faut étudier. Le Rav dit que chacun, de toute façon, vient au Gilgoul. Alors on est là pour arranger, on n'est pas là pour faire pire. Le Rav raconte, pour terminer, une histoire avec le Nodab Yehuda, qui est un très très grand sadique, qui vivait à Prague. Et le président de la communauté, c'était un rachat qui faisait les pires avérotes de la terre, il mangeait le kippour, il roulait en voiture, le Shabbat, en carrosse, ou le feu, ou je ne sais pas, en tous les cas, il respectait rien, il mangeait pas cachère, il respectait rien, de rien, de rien. Et il a été très très mauvais, cet homme-là, un rachat total. Et quand il est mort, on lui a dit, bon, c'est quand même le président de la communauté, tu dois venir faire l'éloge funèbre. Et le Nodab Yehuda a dit, non, je ne veux pas. Et même les autorités sont venues et l'ont forcé. En tant que Rav, tu dois faire l'éloge funèbre du président de la communauté. Et donc, il a été forcé d'aller à son enterrement, il a été forcé de dire son éloge funèbre. Alors, qu'est-ce qu'il lui a dit ? Il a dit, cet homme-là est revenu en Gilgoul. Dans une vie précédente, il a fait des choses terribles. Mais il a fait peut-être une mitzvah de bien. Alors, on lui a donné une nouvelle chance. Et il est revenu parmi nous, et c'est comme ça qu'il a vécu avec nous. Mais au lieu de s'arranger, il a fait des choses encore pires. Alors, mais il a peut-être fait aussi des mitzvot. Alors on demande à Hachem, ne leur fais pas redescendre une autre fois. Ça suffit, regarde-le en haut. Voilà. Le Rav a dit, il faut faire très très attention. Quand tu dis du Lashon Hara, il y a quelqu'un, quelque part dans le monde qui dit du Lashon Hara sur toi. Quand tu entends du Lashon Hara, il y a quelque part, quelqu'un dans le monde qui entend du Lashon Hara qu'on dit sur toi. Donc il faut faire très attention. Et le Rav, bien sûr, demande de nous renforcer les rattachés. בעזרת השם, נשיר השיר של רבי יעקב אבוחצירא, מתי שהוא היה גומר ללמוד את הזוהר הקדוש, הוא היה שר השיר הזה, לכבוד רבי שמעון ו10 חברים. ובעזרת השם, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע גדול, ברכה גדולה, הצלחה גדולה, סייעתא דשמיא גדולה, ויהיה אור גדול. אשיר לי כבוד חברים, אשיר לי כבוד חברים, אשיר לי כבוד חברים, ובראש הממד גמרים, בר יוחאי עוקר הרים, ודורש טוב לעמו, יאללה, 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 יאללה
ya la ya la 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 bi shiron ba yo khatam be ke tel tova nikhtam be ke tel tova nikhtam be ke tel tova keluri me bo asava euna ba atava sheitera lo imo ya la ya la ya la la ya la ya la ya la ya la ya la ya la la רבי שמעון בר יוחאי, כביר רבנו אחריו, כביר רבנו אחריו, כביר רבנו אחריו, רבי אלעזר אשריו, נכנס בחדר של המלך שלמה, יאללה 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 Ya la ya la ya la la ya bi shimon ba yochai yakiri meze chutavot yakiri meze chutavot yakiri meze chutavot nesigemalot rabot niglu lolam venetivot בהם רבים יחכמו, ילל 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 רבי שמעון בר יוחאי, ידיד בעוז התעזר, ידיד בעוז התעזר, ורבי אבא חזר וברבי אלעזר, אחוזים בישבו, יאללה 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 בחמישים שערים משם יוצאים נערים ויתהלכו למו יאללה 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 רבי שמעון בר יוחאי חסד גנה, כף חסד גנה, רבי יהודה חנה, והעולם אומנה, עושה שלום ברומא, רבי שמעון זהו ראש קדושה, בזהו ראש קדושה, בזהו ראש קדושה, רק לא באל השלושה, אך נכבד מן השישה, הייתה משרה המשכמו, יאללה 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 רבי שמעון בר יוחאי, אשריהו לבר יוחאי, איש גיבור בסוד תורה, איש גיבור בסוד תורה, איש גיבור בסוד תורה, רבי יצחק הרב, מידתו היא גבורה, צפי חית בדבש תמו, יאללה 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 רבי שמעון בר יוחאי, בפיו אמת נחתם, בפיו אמת נחתם, בפיו אמת נחתם, רבי יוסי בר יעקב דם, עצה חיים בו נחתם, או תפארת וזמו, יאללה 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 רבי שמעון בר יוחאי, ישר רבי חזקיה, ישר רבי
חזקיה, ישר לפי חזקיה, בנצח נפשו חיה, גם הודו בו כללו, ניעם של מפחד עמו, ילה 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 חברו רבי יסע, הוד והדר בו נמצא, מידה טובה בו יסע, לראש סוכת שלמה. יא לה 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 רבי שמעון. צבאות בו נצמדים, צבאות בו נצמדים, צבאות בו נצמדים, שניהם יחד דודים, הם הווה ועמודים, ישר יחזו בנימו, ילה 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 יסוד ברבי חייה, יסוד ברבי חייה, יסוד ברבי חייה, כאן נמצא וכאן היה, משם יוצא תושייה, אם רוטף כי נעמו, ילה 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 עושה לא זכות, רבי עושה לא זכות, רבי עושה לא זכות, הוא זכה אל המלכות, כל תשעהם מלך מלכות, שם כבוד ממקומו, ילה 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 בר יוחאי, אשרי הוא לבר יוחאי, אשרי הוא לבר יוחאי, שהוא עד משיחי, כמו נפש כל חי, המה יאכלו בלחו, ילה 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 חזקו עדה כלולה, חזקו עדה כלולה, הרבו שמחה וגילה, ביום זה יום הילולה, דודים לכו לחמו, ילל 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 רבי שמעון בר יוחאי. הרבנים הצדיקים, השם ישמור אתכם, ישמח אתכם. ביליהו תכבדו, ישמור את הצדיקים. רב רונט, vous êtes invité à l'humil lumière. Vous êtes invité à l'humil lumière. בחילה שלא אמרנו שמות של הרבנים, של האנשים, הקדוש ברוך הוא, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, ועליכם כאשר דיבר לכם. אמן. בבקשה צדיקים לחזק ספר דברים, הכוח של ספר דברים כוח עצום, ולהקפיד לקרוא כל יום זוהר הקדוש, הארי הקדוש, הרב מקומרנה, רבי אליעזר פפו, כותבים בספרים שלהם שכל יהודי צריך לפחות 5 דפים ביום של זוהר קדוש ביום. זה מנקה את הנפש של האדם. הרב כבסני מאבוני, זה מתאר את הנפש של האדם, זוהר הקדוש. וספר דברים זה מחזק את הכוח ואת הנפש של האדם. אמרנו בדרך לרבי בנימין הצדיק, היה לנו קושייה. יש מחלוקת בין הזוהר הקדוש לבין מפרשים אחרים. מה זה מידת הדין ומה זה מידת הרחמים.
האם תורה שבכתב היא מידת הדין, ותורה שבעל פה היא מידת הרחמים, או ההפך, האם מידה, תורה שבכתב היא מידת הרחמים, ותורה שבעל פה היא מידת הדין. על פי הזוהר הקדוש, תורה שבכתב היא מידת הדין, ותורה שבעל פה היא מידת הרחמים. על פי מפרשים אחרים, זה הפוך. נסתכל על אברהם ויצחק. אברהם הוא נקרא מידת החסד, ויצחק נקרא מידת הדין. נראה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קחת את בנך, את יחידך, שאהבת את יצחק, ועלהו לעולם. אז בשביל אברהם אבינו, מצוות עקדת יצחק הייתה דאורייתא. בשביל יצחק אבינו, זה היה דרבנן. למה? כי אבא שלו שמע מאלוקים, והוא שומע לאבא שלו. אז יצחק אבינו קיים את עקדת יצחק ממידת תורה שבעל פה. אברהם אבינו שמע מהקדוש ברוך הוא לשחוט את יצחק מתורה שמכתב. יצחק שומע מאברהם וזה תורה שבעל פה. אז אם כך צריך להבין ולקשות הרבה קושיות. האם תורה שבכתב היא תורת מידת הדין ותורה שבעל פה היא מידת הרחמים? איך אפשר להבין? אז בקיצור. היסוד של תורה שבכתב הוא מידת הדין. אבל היסוד של תורה שבכתב, כמו שאמרנו בהתחלה, שהכל היה צפוף וצמוד ולא מופרד. אחרי שזה כבר לא צפוף ולא מופרד, וחכמים סידרו את זה על פי הסדר, אז בתוך תורה שבכתב, יש שם תורה שבעל פה. וזה מה שכתוב על משה רבנו. מתי שמשה רבנו כתב את התורה, הוא לקח את הקולמוס, אומרים רבותיהם המדרש, ושם את הקולמוס על השיער שלו. מה העניין לשים קולמוס על השיער? מה, הוא גירד את הראש עם הקולמוס על השיער? מה זה? משה רבנו, כל מה שהיה בספר תורה, הכל בדוק, מדוקדק בתורה הקדושה. מה זה הוא לקח את הקולמוס ושם על השיער? אלא ידוע על פי הקבלה שהשיער הם צינורות דקים למוח של האדם. ולכן מתי להסתפר, איך להסתפר, מתי שאדם מסתפר צריך להגיד מוריד ממנו מידת הדין, צריך לדעת איך להסתפר אחרי שמסתפרים נוטלים ידיים, כל העניינים של השיער. השיער נקרא צינורות חלולים דקים למוח. ומה הקשר בין הראש לבין הלב? זה הזקן שהקשר בין הראש לבין הלב. ומשה רבנו, מתי שכתב את התורה, הוא רצה שזה לא רק יהיה מידת הדין מה שהוא מקבל מהשמיים, אלא ייכנס למוח שלו ומשם יצא לקולמוס, דרך הצינורות של השערות הדקים, יצא לקולמוס התורה שתובן ותהיה במידת הרחמים, במידת, לא רק במידת הדין. אז אם כך, תורה שבכתב הראשונה 2000 שנה לפני בריאת העולם היא מידת הדין. אחר כך שבא רבי שמעון עזרא הסופר וכבר חילקו את התורה וסידרו את הנקודות ואת התגין בראשית שמות ויקרא ראשון, שני, שלישי. כמו שהתורה כמותו שאומרת, הגמרא אומרת שתקנו רבותינו שלפני חג שבועות יקראו את התוכחות ולפני ראש השנה יקראו את התוכחות, תכלה שנה וקללותיה, תכלה שנה וברכותיה, הכל זה דרבנן עשו. אז הדרבנן הזה בתוך הדאורייתא, אם ככה הדאורייתא והדרבנן הוא אחד. J'encourage tout le monde vraiment à étudier dans les livres du Rav. C'est exceptionnel. Le Rav dit qu'il y a des marloktot, est-ce que la Torah Shebirtav c'est din, la Torah Shebalpé c'est rachamim. En tous les cas, le Pizorah Kadosh, la Torah Shebirtav c'est din, la Torah Shebalpé c'est chesed. Le Rav dit que dans l'histoire, quand il y a eu la Kedah d'Israq, Avraham Avinu, lui, il a entendu d'Hachem direct. Donc c'est comparable à une mitzvah de la Torah. Mais Yitzhak Avinu, il n'a pas entendu Hachem. Il a entendu son père. Donc c'est comparable à la première mitzvah de Rabbanan, des Rabbanim, de tous les temps. Puisqu'il n'a pas entendu direct Hachem, il a entendu son père, qui a entendu d'Hachem, qui lui dit. Et donc, le Rav dit que la Torah, en très grand résumé, la Torah, comme on a dit tout à l'heure, quand toutes les lettres sont collées comme ça, les unes aux autres, c'est en din. Mais quand elle est séparée, comme elle est séparée aujourd'hui, c'est barachamim. Et le Rav demande, comment ça se fait que, c'est que Moshe Rabbeinu a écrit une lettre en petit, qu'est-ce qu'il a fait de ce qui restait de ses lettres? Il a mis sur ses cheveux. Le Rav dit, alors qu'est-ce qu'il a que ça à faire de mettre de l'encre sur ses cheveux? Pourquoi il a fait ça? Le Rav dit quelque chose de très profond. On dit, Alpi Kabbalah, les cheveux, c'est comme un lien, un fil qui va jusqu'au cerveau, qui a un lien avec le cerveau de l'homme. Il a voulu donc mettre cette encre-là sur ses cheveux
ça passe par le cerveau et ça ressort par la barbe, mais en tant que chesed. Avraham Yitzhak. ויהיה בעזרת השם שמחה וברכה בעזרת השם עליכם ככם אלף פעמים נברך אתכם בעזרת השם נתחזק באמונת חכמים בתורה הקדושה רבי אליהו על בית זה ויושביהו תחול ברכת אליהו שפע ברכה ושמחה שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם ובשניין בן הקשה אומר צה קדוש בפוז וקות ישראל שכח בין תורה מצוות שלמר מחפץ עם עצמו תורה ביעדיר קדיש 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 קדיש